צהריים טובים, אנחנו בדברי הרב הירש, אמנם פספסנו את אתמול, אז נעשה היום קצת יותר ארוך, מן הבהמה להוציא את הרובע והנרבה, מן הבקר להוציא את הנאבד, מן הצאן להוציא את המוקצה, ומן הצאן להוציא את הנוגח. כשאומרים מין, מין משהו, זה ודאי בעברית מבקש לבדל, מבקש לצמצם ממשהו. וזה מה שאומר הרב הירש, שבא למעט, זה ברירה, זה בא למעט. אם כן, הדברים האלה הם ממועטים, רובע ונרבע, מוקצה ונאבד, כי הללו מייצגים את השיאים של כל חטאות האדם. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, מובן אפוא שהם פסולים להקרבה. כי הקורבן בא לסמל את התקדשות האדם בתחום האלוהי, המוסרי, החברתי. משום כך, אל יהיה בעברו משום חילול הקדושה בשלושת התחומים האלה. שאלת איפוכנה, כלומר, הגמרא מתלבטת בשאלה מה למעט ממה, מתייחסת רק לנקודה אחת. האם המיעוט הראשון זה מיעוט של גילוי עריות או מיעוט של עבודה זרה? כי רובע ונרבע זה נראה דברים של עריות. ועבודה זרה, והדבר השני זה עבודה זרה, ויכול להיות שהיה צריך להיות שעבודה זרה תתמעט בראשונה. אומרת הגמרא, בהמה, כתוב, בהמה זה מזכיר לנו את חטא רובע ונרבע. כי כתוב, איש אשר ייתן שכבתו בבהמה. לעומת זאת, בקר תמיד מזכיר לנו את חטא העגל. שהרי הפסוק אומר, וימירו את כבודם בתבנית שור, אוכל עשב. אם כן, הביאור שלנו מחשב למילים בהמה, בקר וצון, מורה על קשר פנימי, המלמד בין... על קשר פנימי המלמד בין המלמד והנלמד. כי הרי מה אנחנו עכשיו מבינים? שכשכתוב מן הבהמה, אנחנו מדברים על בעל חיים הנכנע לאדם על פי טבעו, אולם שותפות זו אל תביא לידי פשע, כלומר בהמה ולא רובע ונרבע. בקר בעיקרון הוא בעל חי עצמאי, המשתמר בכוחות עצמו, אולם עצמאות זו שחס וחלילה לא תביא לידי העלה, כלומר שיהפכו אותו לעבודה זרה. ומה זה צון? בעל חיים הנשמר על ידי מאמץ מלאכותי. אולם רק אדם יהיה שקוד על שמירתו. ואל ימסרנו לשמירת האלים על ידי הקדשה כביכול לאלים. ואומר, מן הצון להוציא את המוקצה, מוקצה לעבודה זרה. כמו כן הוא פסול לקורבן עם כיפח את הרכות הטבעית של אופיו. ושוב אינו זכאי לשמירת אדם. דהיינו, מן הצון להוציא את הנוגח. אם כן, הפסוקים הראשונים עוסקים בסוגים הראשונים של הבהמות, ועכשיו אנחנו מתחילים לדבר על סוגי הקורבנות. כאן החל לדון בקורבן עולה שהוא אחד ממיני הקורבנות, והפתיחה בלשון תנאי מלמדת שההגבלות האמורות בפסוק הקודם, ממש כמו שהם נאמרו בהקשר של עולה, הם יאמרו גם בהקשר של שלמים. והכתוב הקדים את הנשוא עולה לנושא קורבנו. כלומר, הגבלות אלה נוהגות כל אימת שיש כאן עולה. כלומר, זה לאו דווקא אם זה היה הקורבן המקורי, אלא אפילו אם אין היא קורבנו המקורי, אם עולה לרבות את התמורה. עולה רגילים לפרש בדרך כלל את המילה עולה במשמעות של כליל, קורבן העולה כולו באש. אבל באמת אין סימוכים למילה עולה בהקשר הזה. ולכן מציע הרב הירש פירוש אחר. אין תבוא בכלח אליי קבר כעולות גדיים בעיתו. תגיע לקבר בשלמות עילאית, קלח, כולו. כמו שהתבואה בשלה
עולה לשלמות נעלה יותר. שם לא מדובר בכיליון, בעולה שהיא עולה כליל, וכך גם הוא מביא עוד פסוקים, אלא לכן הוא רוצה להציע איפה, נשווה איפה את שמות שאר הקורבנות, חטאת אשם, שלמים, תודה, מנחה, כולם מורים על סיבת הקורבן ותכליתו, לא על מה עושים עם הקורבן. חטאת, אתה מביא כחטאת. אף אחד לא נקרא על שם פעולה מיוחדת הנעשית בקורבן. משום כך נראה לנו שעולה נובעת מן הצורך והשאיפה לעלות ולהתקדם. וכבר ראינו במקום אחר, כל חומר שאיננו חי נכנע לכוח משיכת האדמה, ומכאן השקפת השפה העברית. היא מתארת כל התפתחות לפריחה ולחיים, לרוחניות ולטוב. לא כהתקדמות, אלא כעלייה והתרוממות. המביא עולה יודע שהוא זקוק ומסוגל להתקדם אל הטוב האלוהי, שזה וורט מקסים. למה אתה מביא עולה? כי אתה רוצה לעלות, כי אתה רוצה להתקדם. אכן עולה אומנם מחפרת על עשה ועל לא תעשה, הניתק לעשה, או בלשון תורת כהנים, שיש בו קום ועשה. גם המשנה במכות מזכירה לא תעשה שיש בו קום עשה וכדומה. הוא מסביר מה זה לאו ניתק לסה, מה זה לאו שלא ניתק לסה. מכל מקום, המביא עולה יודע שהוא נמנע מלמלא את חובתו. ותכלית העולה להזהיר ממחדלים לעתיד. אולם כל מילוי חובה הוא התקדמות חיובית, לכן זה קורבן עולה, הוא מעלה אותך. וואו, איזה הסבר מקסים. יש בו משום עלייה בשלמות מוסרית, והוא צעד נוסף במעלות המוסר, המביאות לידי קרבת השם. קורבן עולה הוא קורבן העלייה וההתקדמות, ושם זה מבטא את עיצומו של הקורבן, את סיבו ואת תכליתו. מבחינת המושג, הרי זה פירוש, אם עולה קורבנו, אם על ידי התקדמות, הוא מבקש להתקרב אל השם, ורצונו לבטא זאת על ידי בהמה ממין הבקר. כבר הראינו במאמרנו קווי יסוד לסימבוליקה יהודית, שבעלי חיים מופיעים במקרא כסמלים לתכונות אדם. בקר, פר ועגל מבטא את האדם הפועל, העובד, את עבודת קונהו. צון, כבש, איל, עז מבטא את האדם שצורכי קיומו מובטחים מידי רועהו. כלומר, יש את הבחינה של מה שאני עושה ויש מה שהרועה דואג לי. בקר וצון מבטאים איפה את שתי הבחינות, הממצות כאחד את האדם בימי חלדו, פעילותו וגורלו. כאן ובפסוק י' ניתנת הברירה בין עולת בקר לבין עולת צון. יש ועיננו עודים שלא מילאנו בעבר את חובתנו, ועיננו מקבלים על עצמנו מכאן ולאבא לקיים את המוטל עלינו. וכל זאת על יסוד ההכרה שתפקיד ניתן לנו מידי השם, ועלינו להקדיש לו את כוחותינו. אם זהו יסוד ההודעה והקבלה, נביא עולת בקר. נקרב אל השם בבחינת פר, או בבחינת עגל העומד להיות פר. כדי לעבוד את העבודה שנמסרה לידינו. אך יש וההודעה על שעבר והקבלה לעתיד נובעות מהכרת חובתנו לרועינו. הננו חשים שכל אשר לנו ניתן מידיו ומתקיים על ידי השגחתו. אז רצוננו להקדיש לעבודתו את חיינו המסורים בידיו. וגם הוא עמנו לחיות כרצונו בכל כוח שהוא נתן. ואם זאת ההכרה, נביא עולה של צון. קרב אל רואי ישראל בבחינת כבש, או בשיא התחושה של חובת תודתנו, נקרב אליו בבחינת איל, כאחד מן העדר שנתברך בברכה יתרה. בקיצור, כל בעל חי מסמל איזושהי בחינה שדרכה אנחנו רוצים להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. בחינת העצמאות שלנו, בחינת ההתעלות בו, בחינת התודה שלנו בו, או אולי עז וסעיר, שהם מבקשים להפקיע אותנו, להתנגד לכל פיתוי שבא להפקיע אותנו מההנהגה האלוקית. איזה הדרכה יפה או התבוננות יפה יש לרב הירש על הסוגים השונים של קורבנות העולה שעניינם להעלות אותנו.